עצמו, שאומר בואו ניקח את העקרונות האלה של למידה שקורית באופן טבעי במשחקי מחשב, את המישוב, את האתגר, את השיתופיות, את כל הדברים הטובים האלה, ונשתמש בהם למטרות של משימות יומיומיות שהן בעצם אולי מייגעות, משעממות, תורדניות, וחלקנו גם ממש לא מתמידים בהן, ונשתמש באיכויות האלה כדי לעודד אנשים להתנהגות יותר טובה, יותר מועילה להם ולחברה, תחום שבפני עצמו אפשר לדבר עליו הרצאה שלמה. אבל מה שבעצם אני רוצה להגיד זה שיש כאן לא רק שוק, יש כאן תהליך מדהים, תהליך מאוד מאוד עוצמתי של למידה, של משיכה שהולכת וקורית יותר ויותר ויותר. ומה שבעצם אחת התוצאות המעניינות של כל התהליך הזה זה שהתפתח השילוב הזה בין המנוע הזה של הלמידה הבילט אין בתוך משחקי מחשב, יחד עם העובדה שכולם משחקים. זה כבר מזמן לא משחקי אלימות, זה כבר מזמן לא המקום הזה. היום יש משחקים חברתיים, משחקים שמעודדים טיפוח והזנה וצמיחה. ויחד עם הדבר הזה שברוך היטיב לתאר אותו, של שעמום בתוך המערכת הקיימת ותסכול מתמשך ממה שיש למערכת הקיימת להציע, ובעצם נולד העולם הזה של סיריוס גיימס מתוך התהליך המשותף הזה. את המושג הזה של סיריוס גיימס הוא ממש לא מושג חדש, הוא מושג בן 40, טבע אותו קלארק אפט בספר שלו שדיבר על משחקים ולמידה, כמה מפתיע. מי שאימץ אותו זה בן סויר, מפתח משחקי מחשב, שלפני קצת פחות מ-10 שנים חיבר בין המושג הזה לבין משחקי מחשב באופן ספציפי, ודיבר על משחקים רציניים, כשהרצינות בשבילך מיכל דיברה על הכוונה מאחורי המשחק. הכוונה היא למשחקים שהם לא, שהמטרה המוצהרת שלהם היא לא רק פאן ופלז'ר, אלא שהם מנסים להשיג עוד איזשהו ערך נוסף מעבר להנאה. כמובן ההנאה היא חלק חשוב מהעניין. ואם אני אנסה קצת לחבר את את כל התכנים של היום הזה, אז אני אגיד שמשחק הוא כמובן הבסיס, והלמידה ממשחקים היא כמובן הבסיס, והשורשים המאוד חזקים שמחברים אותנו. עליהם צמחו משחקי מחשב, סימולציות ממוחשבות ושאינן ממוחשבות, ועליהם התפתח היום העץ הזה של משחקים רציניים, שבפני עצמו יש לו הרבה מאוד מאוד ענפים ותחומים. אני אציג ככה בקצרה את השחקנים המרכזיים בתחום הזה של סיריוס גיימס, ובאמת כבוד נגיד, ובראש ובראשונה מגיע לצבא, הצבא האמריקאי במקרה הזה, בהמשך מאוד מאוד טבעי לסימולציות ולמשחקי מלחמה, שזה כלים שהצבאות למיניהם השתמשו בהם מאז ומעולם, נכנס מאוד חזק לעולם הזה של סיריוס גיימס. התמונות האלה לקוחות ממשחק בשם אמריקן ארמי, שיצא בשנת 2002 או 3, ובעצם יצא לשוק הפתוח, הוא לא נועד להכשיר חיילים, הוא יצא לשוק הפתוח בתור משחק מחשב, עם שתי מטרות, אחת למתג את הצבא האמריקאי בצורה יותר טובה, והשנייה, חבר'ה שהצליחו במשחק הזה וקיבלו בו הישגים, הגיעו בו להישגים גבוהים, קיבלו הזמנה לבוא ולהתגייס לצבא האמריקאי, דרך מעניינת למשוך מועמדים פוטנציאליים. המשחק הזה יצאו לו אחר כך עוד הרבה גרסאות חדשות, הוא נחשב למשחק מאוד מאוד מצליח גם בקרב הגיימרים, זאת אומרת לא רק בקרב החיילים אלא גם בקרב אנשים שהם באמת גיימרים מטבעם. גם הצבא האמריקאי וגם הרבה צבאות אחרים בעולם מפתחים הרבה מאוד משחקים, משחקי מחשב למטרות של אימון, של הכשרה, של מיומנויות ספציפיות, משולבות במשחקיות מהנה. תחום נוסף מאוד מאוד מפותח בעניין של משחקים רציניים זה תחום הרפואה, עם שני צדדים, מצד אחד הכשרה של אחיות, רופאים, אנשי הצלה למיניהם, שמשחקים זירות אמיתיות ומתנסים ומתאמנים בהם, קרוב לסימולציות אולי, אבל עם טוויסט נגיד יותר חי, והצד השני זה אנחנו, שמנסים דרך משחקים ללמד אותנו לצרוך מזון בצורה יותר בריאה, לשמור על רמת הסוכר שלנו, לנהוג התנהגות מינית בטוחה ועוד שלל גורמים ותחומים בעולם הרפואה שדרך משחקי מחשב מנסים לידע ולעודד התנהגות בריאה. תחום שלישי, Games to Train, משחקים שמכוונים להכשרה מקצועית. הרבה מאוד חברות כבר גילו, כמו למשל התמונה העליונה פה של משחק של חברת רנו, שגילתה שאפס, מה לעשות, 167 שקפים בפאורפוינט זה לא דבר מעניין. ואנשי המכירות שלה שהיו צריכים לעבור על השקפים האלה, על חלק מתהליך ההכשרה שלהם, לא ממש אהבו את זה, לא השלימו את התהליך, דיווחו על רמת עניין מאוד נמוכה,
ואז יצאה חברת רנו ופיתחה משחק מחשב שנועד להכשיר את אנשי המחירות שלה, וקיבלה כלי שהוא גם נחמד ואינטראקטיבי ומעניין ומצחיק, וגם מאפשר להכשיר הרבה מאוד אנשים בבת אחת, וגם מאפשר לעקוב אחרי הלמידה שלהם ומה הם עשו במשחק, ואיפה צריך אולי לתקן ולשפר וללמד עוד. חברת הילטון, התמונה התחתונה, פיתחה משחק ממוחשב להכשיר את כל אנשי השירות שלה, שנבוא לבית מלון, נקבל שירות כמו שצריך, ודרך הכלי הזה הגיע להישגים מאוד גבוהים. אתמול כבר ראיתי במייל איזו הודעה שחברת פולקסווגן פיתחה משחק רציני, הציגה אותו באיזה כנס בגרמניה עכשיו, שנועד להכשיר את המכונאים שלה. אז אין סוף למה אפשר לעשות עם הכלים האלה כדי ללמד מישהו בצורה יותר גם טובה וגם מהנה. תחום נוסף מאוד קרוב לליבי באופן אישי, מה שנקרא Games for Change, משחקים למטרות שינוי חברתי, נקרא גם Meaningful Games או Persuasive Games, יש לזה כל מיני שמות, שהשורה התחתונה משותפת לכולם היא להגיד ככה. יש בעולם שלנו סיטואציות מאוד מורכבות, מאוד קשות, לפעמים גם בעייתיות להנגשה. מי מאיתנו רוצה להתעסק עכשיו ברעב בדרפור? כאילו באמת. ובכל זאת יש אנשים שמנסים להנגיש אלינו את הקשיים ואת המורכבות של העולם, והם עושים את זה, לא נקרא לזה משחק, וגם הם לא קוראים לזה משחק, אבל הם עושים את זה דרך איזושהי סיטואציה שמדמה משחק. תחשבו על לראות סרטון שתי דקות בטלוויזיה על המצב בדרפור, לעומת להיכנס לנעליה של אחת הדמויות כאן, וללכת לנסות להביא מים מהבאר או מהנהר, ובדרך להיזהר שלא יחטפו אותך המורדים, ואם לא תצליח לעשות את זה, המשפחה שלך תקבע בצמא. זו סיטואציה שמכניסה מורכבות. ומה שאני חושבת, אני אקדים את המאוחר ואגיד, שאני חושבת שמה שחשוב כאן, בחדר הזה, זה היכולת שלנו כמחנכים, מורים, מלמדים, לעשות את התיווך בין ההתנסות במשחק לבין החיבור אלינו, לבין המציאות של החיים שלנו היום. בעיניי, שם התפקיד שלנו בצורה הכי משמעותית. דוגמה מהארץ, האגודה לזכויות האזרח הוציאה ספק משחקונים, ספק סרטונים אינטראקטיביים, שהמטרה שלהם להנגיש לנו סוגיות ומורכבויות סביב יחסי ישראל ובעיות של הפלסטינים. המשחק הראשון יצא לקראת בגץ 443, למי שזוכר היה לו מזמן, ומטרתו באמת לאפשר לך להבין את מורכבות הבעיה או את מורכבות הסכסוך ולעורר את השאלות וגם אולי להציע לך לנקוט איזושהי פעולה בנושא. ממה שאני דיברתי עם חבר'ה שהם היו מאוד מרוצים מהתהליך הזה, זה מבחינתם היה קמפיין הרבה יותר מוצלח מקמפיינים פרסומיים שהם ניסו לעשות בעבר, בזכות המעורבות הזאת שהוא יוצר, האנגייג'מנט הזה שהוא יוצר, בזכות זה שהוא מאפשר לך לחוות משהו, לא רק שיעבור בשנה האחרונה, ודרך המשחק ודרך עיסוק בעקרונות חשובים של איכות סביבה ועיר העתיד וכולי, גם קצת עיסוק במוצרים שלהם וביכולות שלהם וכולי, ומנגד גם אנטי אדוור גיימינג. התמונה העליונה שייכת למשחק על חברת מקדונלד שפותחה על ידי שונאי מקדונלד כבדים. אם תיכנסו אליו, הוא משחק שרק מציג את מקדונלד באור מאוד מאוד שלילי, אז גם יישום כזה קיים. אחרון חביב ומושא עיסוקנו אולי המרכזי זה כל התחום שנקרא Game Based Learning או Digital Game Based Learning, שעוסק במשחקים שבאמת משלבים בצורה נגיד יותר מאוזנת בין הצד המשחקי לבין הצד התוכני, שמנסים לקחת ולשלב בין תוכן שהוא תוכן לימודי פרופר נקרא לו, לבין משחקיות של משחקי מחשב, ותכף אני אראה כמה דוגמאות כדי שתאמינו לי שבאמת יש דברים כאלה. התחום הזה בעולם בעשור האחרון הוא תחום מתפתח בקצב מדהים, המון ספרים נכתבים על הנושא הזה, זה ממש ככה דוגמה מאוד מאוד חלקית, הרבה מאוד כנסים, מי שיש לו זמן לנסוע, ה-Meaningful Play 2010, ה-Basic Learning Conference ועוד ועוד ועוד, אפשר לבלות כל היום רק בכנסים, וגם לא מעט כסף שגופים וארגונים משקיעים בפיתוח של משחקים רציניים, קרן מקארתור שמממנת כל מיני תחרויות של פיתוח טכנולוגיות למידה, אחד הזוכים האחרונים שלה היה משחק שנועד לעודד בנות ללמוד מדעים, Apps for Healthy Kids זה פרויקט של הגברת הראשונה של ארצות הברית, מישל אובמה שנועד דרך משחק מחשב לעודד ילדים לתזונה נבונה, סינגפור משקיעה $1.5 מיליון בפיתוח משחקים רציניים בתחומים של תיירות וכלכלה ועוד ועוד, יש פה עוד דוגמאות ככה אקראיות מהשנה האחרונה, מהזמן האחרון, שזה תחום מאוד מאוד גואש. אז זה ככה העולם הזה של Serious Games באופן כללי, איזשהו overview קצר. אני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות מעולם של באמת תחת הכותרת הזאת של Game Based Learning פחות או יותר. המשחק הראשון, או בעצם סביבת משחק ראשונה, נקראת Dimension M.
אני אגיד שזה סוג משחקים שהכי דומה לעולם של אדיוטיימנט, למי שככה, המושג הזה עוד חי לו ככה בזיכרון. השילוב עוד לא חלק, נגיד, בין הצד המשחקי לצד של התוכן. אתם יכולים לראות את זה בתמונה הזאת בצורה הכי ברורה. יש כל מיני שאלות אמריקאיות, Dimension M הוא למאט, למתמטיקה, אבל יש כזה גם סביבה כזאת ללנגוויץ', לשפה, והם הולכים להוציא גם להיסטוריה ולמדעים. אבל בעצם יש לנו סביבת משחק יפה, גרפית, עכשווית, ויש לנו כל מיני שאלות בתחום הדעת. מה שהופך את המשחק הזה ליותר מעניין בעיניי, ושיחקנו אותו עם חבר'ה ביהודה לפני שבוע, שבועיים, שמאוד התלהבו ממנו, זה שאתה יכול לשחק נגד חברים שלך. אז עכשיו קח את המשחק הפשוט הזה, משחק שוטר כזה פשוט, אבל תשחק בו נגד זה שיושב לידך, או בטורניר שכבתי, או באליפות בית ספרית, או בין בתי ספר, ויש לך כבר חגיגה לימודית הרבה יותר משמעותית והרבה יותר מעצימה באופי שלה. החוקרים שפיתחו את הפרויקט הזה מדווחים על הצלחה מאוד מאוד גדולה, יחסית ליחידות לימוד שקל להכניס לתוך השיעורים הרגילים, יחסית ממוקדות תוכן וקל לנו למערכות חינוך להכיל אותם. אז זה הייתי אומרת בקצה האחד של משחקים רציניים. המשחק השני הוא פיסמייקר, עוסק באתגרים שלנו כאן. אתם יכולים להיות ראש ממשלת ישראל או ראש הרשות הפלסטינית ולנסות לפתור את הסכסוך. מישהו רוצה? הם שעמם לאללה. זה משחק קשה בצורה בלתי רגילה. אפשר לגלות דרכו כמה החיים מורכבים, מבוסס על אירועי אמת, כמו שאתם יכולים לראות כאן בסרטונים. נותן לך כלים לקבל החלטות. איך אתה מתמודד עם הסיטואציה? בנו אותו שני סטודנטים, אחד מהם ישראלי לשעבר. המשחק הזה זכה בהרבה מאוד פרסים. מרכז פרס לשלום, אגב, הביא אותו לסדנאות של קירוב לבבות בין נוער יהודי ופלסטיני.